היי חבר'ה, מה נשמע? כאן יובל כהן. רציתי לעשות את הסרטון הקצר הזה כדי לדבר איתכם על קורס קצר וקטן שנתקלתי בו לפני כמה ימים האמת, אבל רק היום נרשמתי אליו וכבר הבנתי שזה משהו עם פוטנציאל ענקי. מדובר על Ultimate Amazon FBA Method. זה קורס שהוציא, סליחה, בריאן סינמון. בריאן סינמון זה, בואו נראה פה תמונה שלו, הבחור פה למטה בתמונה, אני מכיר אותו באופן אישית, זה באירוע שהיה באורלנדו, שאני גם הייתי בו ונפגשתי איתו. בחור ש... בוא נגיד שהוא קנה בית $500,000, והוא אמר שהוא ישלם אותו תוך 5 שנים. הוא השבוע עזב את העבודה שלו וקנה ג'יפ של אקורה. אפשר לבדוק את זה הכל כמובן בפייסבוק שלו, אני לא אומר את זה כדי להלהיב אתכם סתם, רק שתבינו שמדובר פה בבחור שיודע מה הוא עושה ומה שהוא מוכר. הוא למד את כל השיטה דרך DS Domination/Infinii, וכמובן עם הזמן הלך ומשפר זה כמו שכולנו עושים, מוסיפים דברים ומשפרים דברים לבד. אז הוא מצא בעצם ספק שמאפשר לנו לקנות ישירות מהספק הזה בלי להתעסק יותר מדי עם צד שלישי. אם רוצים אפשר, אבל לא חובה על חלק מהמוצרים. הוא מאפשר לנו לקנות מוצרים במחירים ממש אפסיים. זה בקצרה אני מסביר לכם. זה חברה שקונה מוצרים שנשלחו כבר לאמזון, ובגלל סיבה לוגיסטית כזו או אחרת, בעצם לא הגיעו למחירה באמזון, אז הם בוטלו מאמזון והם נשארו מה שנקרא זרוקים איפשהו, ואז אמזון מוכרת את זה במשטחים. הם קונים את המשטחים האלה, מסדרים את זה ואז מוכרים לנו במחירים אפסיים. וזה בעצם מוצרים שכבר נמצאים באמזון, לא צריך להעלות אותם מחדש, לא צריך לשים תמונות, לא צריך לעצב שום דבר. זה מוצרים שאפשר לבדוק אם הם רווחיים, אפשר להחליט איזה משטח אנחנו קונים. אם המשטח הזה רווחי לנו, אנחנו יודעים בערך מראש כמה אנחנו נרוויח עליו, וזה כמעט מחירות בטוחות, אוקיי? זה בעצם שילוב של ה-Shop for Profits, כמו שמראים ב-Infinii Prime, שזה ללכת לחנויות ולמצוא משהו רווחי, רק שבמקום ללכת לחנויות, יש לנו פה משטחים שכבר נמצאים בפנים, המוצרים הרווחיים האלה. מהבדיקה שלי, כל מה שבדקתי כרגע זה היה רווחי, ברמה כזו או אחרת. זה יכול להגיע גם ל-80% רווח נקי, שזה מטורף. מהסיבה הפשוטה שהחברה הזאת נותנת לנו את האופציה להתמקח. לצורך הדוגמה, אם המשטח עולה $1,000, אנחנו יכולים להציע להם $400, ואולי הם יסכימו. אולי הם ירצו שנשלם $600 ונגיע לעמק השווה ונשלם $500, אוקיי? אז יש פה פוטנציאל רווח מטורף. קורס מאוד קצר, זה שעה של וידאו עם הסברים נורא ספציפיים, נורא קל להתחיל. אתם יכולים להירשם היום, וכבר היום, מחר, להתחיל כבר את התעסוקה, ותוך שבוע-שבועיים להרוויח מזה כסף. לכן מאוד התלהבתי מזה. אני הולך לעשות את זה בשבועות הקרובים. אני מאוד ממליץ לכם לנסות את זה. הקורס עולה נכון להיום $197. הבנתי שהחל מיום ראשון ב-10 בלילה שעון ניו יורק, היום אנחנו יום שישי, 8 לחודש, האמת כבר יום שבת 9 לחודש, החל מיום ראשון 10 לחודש, שעון ניו יורק 10 בלילה, הקורס הזה יעלה $297, זה מחיר חד פעמי, כרגע הוא עולה $197. אם אתם יכולים להשקיע את $200 האלה, מאוד מאוד ממליץ לכם, זה יעשה לכם את החיים קלים בכל מה שקשור ל-FBA, ושוב, זה בנוסף למה שמלמדים בפריים. אתם צריכים ללמוד ב-Infinii Prime איך להקים מוצרים באמזון, איך למכור באמזון, מה זה אומר, ואם משהו מלמד כאן אפשר פשוט לעשות את התהליך הזה הרבה יותר קל ומהר והרבה יותר אוטומטי, ולקנות כמויות גדולות של סחורה במחירים יחסית זולים. אני משאיר לכם קישור מתחת לסרטון הזה, אם אתם רוצים לקנות את הקורס, תקנו את זה דרך הקישור הזה, וכל שאלה אני פה. יאללה, נתראה.